במסע מנהיגים, ונורא נהנינו, הטיולים היו ממש לא קשים והחום לא הפריע, ובאמת עם מניפה זה היה אחלה. ואיך שאני לא מסתכל וזה תמיד מבלבל, ואיך תמיד זה גונב אותי, והימים כך עוברים וכבר רואים בפנים את השנים. שאני ממש נהנית במסע, כי זה לנקות הראש לפני השנת הדרכה. הכל רק כסף מהיר ולפעמים זה רודף אותי, בין מה נכון לא נכון אני לא מוצא היגיון בכל מה שקורה סביבי, אבל תמיד כשאני צולל לתוך עינייך אל המתוק שבשפתייך, כן תמיד אחזור על זרועותייך, כן. והרבה פעמים אין לך מה לעשות בכלל, פשוט לבוא ולהכיר את הנוער ממקומות שונים בארץ. להיות מדריך זה להיות מנהיג, זה להנהיג את הילדים הצעירים ביישוב שלך, בסניף שלך, ואתה צריך להראות להם דוגמה. ועכשיו אנחנו גם, חוץ מללמוד על ההיסטוריה של מנהיגים, אנחנו גם לומדים קצת איך להיות מנהיגים. ואיך זה זז בימים? זה לא נגמר ב10 ימים של מד"צים שמלמדים אותך איך להיות מדריך. זה גם מעבר, זה להיות פעם אחרונה חניך וללמוד עוד קצת ולהעביר את זה גם בעתיד לחניכים. ובלילות זה עודף ובימים זה עודף והניצוץ מסנוור אותי, אוי אוי אשליה מתוקה, עוד שקר מר מביאה, כל כך צרה היא הווייתי, אבל תמיד כשאני צולל לתוך עינייך אל המתוק שבשפתייך, כן תמיד אחזור על זרועותייך, כן. אתה רואה פתאום אחראים, פתאום רציניים, חברותיים, נפתחו יותר, רואים את השינוי ממש. בעיקרון השעמום בבית לא יעזור לי, אני פה לומד, אני נהנה, אני עם כולם, רק מעצים אותי. בשבילי מסע המנהיגים זה לצאת ולהתחבר לאנשים אחרים. האחרונה שלי בתור חניכה, ובינתיים ממש כיף פה, והאווירה טובה עם האנשים, וצחוקים, וכיף, ושירים בדרך, וממש טוב. אני לוקח כמה אוכל, לחם וכאלה, ופותחים ארוחה בסביב שקית ניילון טובה, ויושבים על אבנים ודופקים סנדוויץ' טוב. חודשיים מהמד"צים זה ממש כיף לטדניקים לבוא ולהיפגש שוב עם כל החברים שלהם, להיזכר בכל מיני חוויות. בשבילנו היה ממש כיף. כן, זה להכיר אנשים חדשים, נגיד, אנחנו לא הכרנו והכרנו פה, וזה ממש כיף. אוקיי, אחרי יום אחד אנחנו, כאילו באמת, אני מרגישה כאילו אני מכירה אותם שנים. אנחנו פה מחוברים בטירוף, וזה מטורף, המסע הזה. כיף בטירוף. נהנים מכל רגע. כן, ממש כיף פה.